Eliante, pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went hit from the back. טוב, ב-15 לספטמבר אני אתחרה באגרוף, אני אעשה את קרב הבכורה שלי בזירת האגרוף. הרבה שואלים אותי למה אגרוף, למה לא MMA? אז זה נורא פשוט, אגרוף זה סטרייקינג, אני מתאמן באגרוף כחלק מההכנה שלי גם בקיקבוקסינג. זה הרבה יותר קל, זה כרגע הרבה יותר נגיש, אני לא פוסל הסבה ל-MMA, אני לא פוסל שום הסבה, כן? הקורונה הראתה לנו טוב טוב ש- you never know. ושוב, למה אגרוף? כי זו עוד אפשרות להתחרות, זו עוד אפשרות להרוויח כסף מלחימה, אז למה לא בעצם? את ההכנה אני אעשה עם המאמן אגרוף שלי בכמה שנים האחרונות, היגיינית, באמת מאמן אגרוף בחסד. זו לא הולכת להיות הכנה יותר מדי יצירתית, הכל הולך להיות בעצם אותו דבר. עבודה טכנית, אסטרטגית, עבודה בחדר כושר, אימוני הריצות יישארו כרגיל. זהו, תהיה לי בהצלחה. Get it up, he miss your back up. We feel ass at the videos. She got started on a MacBook. Kaboomed in the mouth, bazooka Joe. Her daddy is mad, he's a boomer though. I'm in my element, bam, my jam. I drop the top on a Panamera. Bags on me like I'm bringing in groceries. Wanna know why she knows it. I'm in H&M cozy, breaded up hoagies, spread it on the brodies. We hit hard, that's blunt force trauma. 3-6 hoes, I pop my collar. If she less in the tent, I make her spit the bill. For real. Drip Eliante, pulling up, feeling like Harry Belafonte. Look at my racks, feel like Serena went hit from the back. Swing, pull like gym, waves on swim, and a rock Timbs with a tech. Butterfly doors on the Tesla, I just spin shit on gas. יצאנו לדרך. נתחיל באימון טכני עם ג'ניה. נעשה עבודה טכנית וקצת עבודת אסטרטגיה לקראת הקרב. Look at my racks, feel like Serena went from the back. Swing, pull like John. Sparring ראשון, יצאנו לדרך. תיק לך שם. בא. קק גיל הג'ניה, אתה בחדשות עכשיו. אתה מפורסם. היה טובה, הגענו. ראשון היה טוב, ארבעה סיבובים, קצת מרגיש לא חלוד, אבל בוא נגיד הרגליים זזות שונה בזירת האגרוף ממה שהן זזות בקיקבוקסינג או באגרוף תאילנדי, דומה אבל שונה, וזהו, זה הזמן לחזור לעניינים. Thank you.
בוקר טוב. רבע לשש בבוקר. איך הולך את הקלישה כשכולם ישנים? אתה עובד? זה נפתח באימון ריצה שהסתיים בספרינטים. אחלה בוקר יש בחוץ. מי זה התעורר? בוקר טוב, חבר. חבר, מי זה התעורר? בוקר טוב, חברים. בוא נראה את הבעיטות שלך על הבוקר, טבעת. היי, היי, בערך ישרה. קצת עבודה עם הגליל, בעיקר באזורים שלא כיף להתאפס בהם. כמו טוסיק, צריך לשבת על האסלה. מה לך היום? קצת ספציפיים אחרי הריצה ארוכה. זה אימון מגעיל, זה אימון שלומדים לאהוב עם הזמן. אחד, גו! ככה, נשים ברחוב, קרוב לבית, שכשנגמר הסשן הזה, אפשר ליפול למיטה או לספה ולהתעלף. ותיסע לאצטדיון, עד שתיסע, עד שתגיע, יש לו כוח להתארגן ולנסוע חזרה. סיכוי גדול יותר לתאונות דרכים. אני רץ ככה על הכביש כי זה הרבה יותר בטיחותי. יותר בטיחותי לרוץ בכביש מעל הבית, מאשר לנסוע ולחזור לאצטדיון, אחרי שאין לך רגליים, אין ידיים. אין מוח. שני סיגריות בבוקר. קראת המושג סיגריה של בוקר. סיגריה וקפה של בוקר. זה הסיגריה של הבוקר. לקחת את האקזוס ככה על הבוקר. זה הסיגריה האמיתית של בוקר. יאללה. ריצה, סיימנו את הספרינטים. נמשיך בעוד כמה סיבובים על השק. עצם זה השבוע השני, אתמול כבר היה הספרינג הראשון, היום אימון ספרינטים ראשון. לא רוצה לעשות טעויות שעשיתי כבר בעבר, שהעמסתי יותר מדי, מהר מדי, והגעתי לאוברטריינינג, ובסופו של דבר זה יכול להשפיע גם על ה... לא רק על הביצועים של האימונים, אלא גם בקרב עצמו.